דוקטור אורלי קיים, מומחית לענייני ארצות הברית, שלום לך. שלום וברכה. אז אומר כאן דוקטור קידר, לטראמפ אין זמן, הוא רץ קדימה, אולי התאכזב מההתנהלות ישראלית, מההחלטות של ראש הממשלה נתניהו, והחליט פשוט לקבל החלטות לבד, מעל ראשו של נתניהו. מה תאמרי בהקשר הזה, והאם את מסכימה? אני בהחלט מסכימה, אני שמעתי את דוקטור קידר, אני בהחלט מסכימה. טראמפ הוא איש עסקים. טראמפ הגיע לכאן על מנת לסגור עסקה משמעותית במזרח התיכון, וזה לא מה שקורה. טראמפ הבין שיש פה בעיה, הוא מנסה לכפות תכתיבים, התכתיבים האלה כנראה לא מצליחים, ולטראמפ אין זמן, טראמפ בא לעבוד, זו הקדנציה השנייה שלו, והוא סימן לעצמו מטרות, והוא מתכוון להשיג אותם, וברגע שהוא מבין שפה אי אפשר לסגור עסקה כמו שהוא רוצה, הוא עובר לשלב הבא. הוא עובר לעסקה הרבה יותר גדולה. השאלה אם הוא שועט קדימה, או שיכול להיות שרב הנסתר על הנגלה, ויש מהלכים מאחורי הקלעים, אולי יש כאן תיאום עם נתניהו בכל הנוגע גם לביקור במזרח התיכון, וכמובן גם בנוגע לרצועה, והכל היה כאן איזשהו מהלך שאנחנו לא מודיעים עליו, הוא היה מתואם לחלוטין. תראי, זה מה שנקרא ה-wishful thinking של כולנו. כולנו היינו רוצים לחשוב שיש כאן איזושהי תוכנית על, שאנחנו לא מודעים לה, שאנחנו לא חלק ממנה, שזה משהו שנרקם רק באמת בחלונות הגבוהים, ואולי הכל זה בהפוך על הפוך, והדברים יסתדרו בדיוק כמו שאנחנו רוצים, הלוואי. אבל ממה שאני מתרשמת, טראמפ בא לעבוד, לטראמפ אין זמן, טראמפ, יש לו גם מטרות נוספות, צריך לזכור גם את כל העניין הכלכלי, אי אפשר לנתק את זה. יש כאן אלמנט מאוד משמעותי, שהוא חלק אינטגרלי מכל מה שקורה פה. ראינו מה טראמפ עשה בעניין המכסים. למעשה, כל הציר הזה של הכסף הגדול של סין ומדינות אחרות, טראמפ צריך להציע אלטרנטיבה. ראינו מה קורה כשהוא מנסה להשית את תוכנית המכסים שלו, ומה קורה בבורסות ובעולם ובתגובות וכן הלאה. טראמפ עובר לאלטרנטיבה נוספת. מבחינתו, הוא הולך למדינות העשירות במפרץ, סעודיה, קטר, אבו דאבי, אנחנו ראינו בדיוק את הביקור שלו ואת התוכנית שלו, ולמה הוא מתכוון להגיע לשם ולא מתכוון להגיע למצרים למשל. הוא מכוון את הביקור הזה לביקור, כביקור כלכלי, מעבר לכל מה שאנחנו מדברים במזרח התיכון, כן, בהיבט הפוליטי, כן. אבל יש כאן אלמנט כלכלי מאוד מאוד משמעותי. ואת זה אי אפשר לנתק מכל הקונטקסט. זאת אומרת, יש כאן שני דברים ששלובים אחד בשני. ברור, דוקטור אורלי קיים, תודה רבה לך על הדברים האלה, תודה. כן, כן, אז